אנשים משתנים, מחליפים הבתים, ואיתם גם אתה. אנשים משתנים. משדר את האנרגיה שלי לכל מקום, על הנייר רשום, זאת ערך ארוכה, אין לי סיום. אליס בניסיו, מפנטז על שדות אליסיום, אבל יש משהו על הכדור הזה, מעטים ידעו בזה. אדם קם בבוקר, הוא לא חושב לסדר, אולי אתה לא מחלחל מספיק עמוק לשדה. אם קופים יצרו רובוטים, בוא תחשוב ברצינות, נהיה עם האמונה, תבוא מתוך האומנות. אני יודע, בג'ונגל אנומליה זה הנורמה, תדע לבחור מה לומר בכל פלטפורמה. מילים יכולות לשקר על מה אתה מסתכל, מה אם נשכח איך לדבר. אנשים משתנים ואיתם גם אתה, מחליפים הבתים, מתעלמים מהטל, צעדים מתגברים, אני יוצא אל הקרב בלב שלם, כן אולי אין חזרה אחריו. הלכם עבור חופש, רוב הסיכויים נגדי, מוכן למות בדרך כל עוד יש לי מה להגיד. מה זה להצליח? מה זה להפסיד? מבטיח לעצמי, לא נרגע, לא מפסיק. כל עוד הניר דולק, אני לא עוזב את המציא, לא תולה את הנעליים, יש המון להשיג. רוחות במפרשים, אני נושף אל הצפון, ממקומות גבוהים רואים יותר טוב את האסון. לא תשים לזה סוף, חוקי הטבע נוקשים, שמים לי מוקשים, אנשים מוצאים מה להשמיד, עוד סיבה להמשיך עכשיו. זה מובן מאליו, אך הם לא מבינים. אתה לשדה, יש בלגן לסדר. האדם הוא חיה, הוא חייב לשדה. אתה לשדה, יש בלגן לסדר. מה תעשה, תיזכר מי אתה. האדם הוא חיה, הוא חייב לשדה. אדם הוא חיה, הוא חייב לשדה. או שאתה חוקר עולמות, או שאתה מסתתר בעולם משלך. מי רוצה להיות חסר משמעות? בטח לא אני, אבל אין אמת אחת, אין אמת אחת. זה לא קל למצוא את הדרך לאן סופה סוחפת, כשעונה חולפת השפה שורפת, הלשון מחפש תרופה וחוסן. שנים על המדף, אף אחד לא יקרא לי בוסר. העדר לא צריך את הרואה, רואה איך משאירים פה רושם. בעלי חיים לפי תיבה, לפי זוגות, עדיף להיות לבד, פקק עבוד. איפה הגולד? אין אלוהים, אין דאגות, הרס דת, דרך הפחדה והבטחות. את צדקת, רוצים את פרי הצדק, לא מצליחים לגעת, אז מפוצצים הרגש. על מה אתה נלחם? יש מספיק צבא ודם, אף אחד לא יודע מספיק טוב, להתחלות אין סוף. תיזהר לא ליפול, לא נשרוד עוד עשור, אם לא נשנה את הכל. מהאדמה באת, לאדמה אתה תחזור. כה אמר ניר, יוסף פותר לי את החלום, מטפטפת טיפות. אתה לשדה, יש בלגן לסדר. מה תעשה, תיזכר מי אתה. האדם הוא חיה, הוא חייב לשדה. אתה לשדה, יש בלגן לסדר. מה תעשה, תיזכר מי אתה. האדם הוא חיה, הוא חייב לשדה. נכון? כאילו מה שחשוב היום, מה שבעיניי חשוב היום, הוא לא בהכרח מה שיהיה חשוב מחר. זה מה שהכי הפריע לך, זה מה שהיה הכי חשוב באותו רגע. היום יש דברים אחרים שהם הכי חשובים לך, כי אתה השתנית. גם מעולם. ביחד. מה גם שאם מישהו יבוא ויגיד לך זה הדבר שהכי חשוב לדבר עליו עכשיו, אני מבחינתי כנראה הוא מזהם את השכל.